יהי רצון שהדברי תורה שנאמר היום, השיעור שנאמר היום, יהיה לרפואה שלמה, לרפואת היולדת, טליה בת אורלי. אבדיל בין החיים לחיים, דברי התורה יהיו גם לעילוי נשמת, יחזקאל בן רחל, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, אחד מכל בני ישראל שוכבים עמו. אשרב בת פרנג'י, חנניה בן חווה. מוריי ורבותיי, קודם כל ברשות כל הציבור הקדוש, כל אחד לפי כבודו ומעלתו, ברשות את ידינו, רבי שמעון, השם ישמרהו ויחייהו, תן לו אורך ימים ושנות חיים. בעוד כמה ימים ממש, בעוד יומיים שלוש, יאיר עלינו האור הגדול, השם ישמרך, יישר כוח, יאריך ימים. יאיר עלינו האור הגדול, האור של חג השבועות. אנחנו נמצאים כבר ממש בישורת האחרונה של חג השבועות. אז נדבר היום בעזרת השם יתברך כמה מהסודות, כמה מהמעלות, כמה מהדברים המסוגלים, כמה מהסגולות הגדולות שיש לחג הזה בעזרת השם יתברך, כדי שכל אחד ייקח את זה, יוכל להפיק מזה תועלת לדרכנו בקודש, לתת את הכלים שכל אחד יוכל להשתמש בהם על מנת לקבל את ההארה של החג, על מנת להתקדש בחג, על מנת להיוושע מהבעיות, מהצרות, מכל הדברים. ראשית כל, יש לנו את העניין של ערב החג. ערב חג השבועות, שזה יום חמישי, ידוע הסגולה המפורסמת, כל מי שמסתובב בחוץ רואה את זה על שלטי החוצות, סגולה הידועה של רבי חיים פלאג'י. רבי חיים פלאג'י מביא את זה בשם ספר מעשה הצדקה. כותב רבי חיים פלאג'י, ערב חג השבועות יפריש 91 פרוטות לצדקה. אומר רבי חיים פלאג'י, ייקח 91 פרוטות, יפריש אותם, ולאחר מכן יוסיף עליהם עד שיגיע למניין בן. זאת אומרת, הסדר הנכון שצריך לעשות, אלה שמפרסמים את זה, הקופות צדקה וזה, לא כל כך אכפת להם איך יעשו את זה, העיקר שיעבירו להם את הכסף. אבל יש סדר, רבי חיים פלאג'י כותב איך לעשות את זה. אומר רבי חיים פלאג'י, ייתן 91 פרוטות, ולאחר מכן יוסיף עליהם עד שיגיע ל-104. עכשיו, זה לא חייב להיות 104 שקל, כן? זה יכול להיות, אפשר להשתמש בעשרות אגורות, בחצאי שקלים, בשקלים, כל אחד לפי מה שידו מסקת, לפי כוחו, לפי יכולתו. אומר רבי חיים פלאג'י, כותב רבי חיים פלאג'י ואומר, ויתנם לתלמיד חכם עני וענב, כך הוא כותב. ייתן לתלמיד חכם שהוא עני וענב. כותב רבי חיים פלאג'י, והוא תיקון לחטא אבון אדם הראשון. זה מתקן את האבון של אדם הראשון שאכל מעץ הדעת. והוא תיקון גם כן לחטא העגל, למה שאבותינו חטאו בחטא העגל. והוא תיקון לפגם הברית. והוא סגולה לחסוכי בנים, אנשים שאין להם בנים, השם ישמור ויציל, זה סגולה עבורם, הוא מקרב את הגאולה, כותב רבי חיים פלאג'י. סגולה שהדבר הזה גם כן לקרב את הגאולה. האמת שהלשון המדויקת בספר מעשה הצדקה, אותו ספר שמביא רבי חיים פלאג'י, הוא כותב ככה, ואותם שאין להם ילדים, טוב להם מבנים ומבנות, כך הוא כותב. הכוח של הסגולה הזו, למה? פעמיים בן זה גם פעמיים בן, 104 שקלים זה גם פעמיים בן, וגם זה 4 פעמים שם י' כבב, כי 4 פעמים 26. יש בזה הרבה סודות בדבר הזה. אומר, מי שאין לו בנים, כך כותב רבי חיים פלאג'י, מי שאין לו בנים ובנות, זה טוב לו מאשר בנים ובנות, ככה הוא כותב. אז זו סגולה ידועה שכל אחד יכול לעשות אותה, אפשר לעשות אותה בעשרות אגורות, אפשר, אבל בסדר שכותב רבי חיים פלאג'י, להפריש 91 פרוטות, ואז להשלים עליהם עד לסדר 104. וכמו שכותב רבי חיים פלאג'י, יש בזה עניין גדול. חוץ מזה, לא, זה לא 10 אגורות אחד. ייתן 91 10 אגורות, מה זה ייתן? זה כל אחד כפי מתנת ידו, כל אחד לפי מה שהוא יכול. כן? אפשר לתת שקל, אפשר לתת 10 שקלים, כל אחד לפי מה שהוא יכול. העניין הוא העניין של הפרוטות שעשה את זה בצורה כזאת, שייתן את זה לצדקה. עוד כותב גם כן, כותב החמדת ימים, השבועות בפרק ב', אומר החמדת ימים, יותר מכל הרגלים, יותר מכל ערב רגל שיש עניין שאדם ילך למקווה ויתבול, הוא אומר יותר יש עניין שבערב שבועות אדם ילך ויתבול. למה? משה רבנו אמר, קדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, רד אל העם וקידשתם. תגיד לעם ישראל להתקדש לפני מעמד הר סיני. אומרים חז"ל שבאותו יום שמשה רבנו אמר את זה לעם ישראל, כל עם ישראל כולו רבותיי, כולם, גברים ונשים, כולם נתהרו במי מקווה. כולם הלכו וטבלו בבערה של מרים, כך אומר המדרש. טבלו במים. אומר לכן, ודאי שבערב שבועות יש עניין גדול שאדם ילך ויתבול יותר מכל שאר הרגלים, כדי לקבל עליו את ההארה, לקבל עליו את הקדושה של חג השבועות.
צריך לדעת, רבותיי, את המעלה של החג הזה. אני תמיד אומר להם שחג שבועות זה יום העצמאות האמיתי שלנו. יום העצמאות זה לא ה' באייר, יום העצמאות זה חג השבועות. למה? התורה הקדושה אומרת לנו, היום הזה נהיית לעם. היום הזה נהיית לעם, שקיבלנו תורה, הפכנו להיות עם, לפני כן לא היינו עם. היום הזה נהיית לעם. כמו שהיה יום שני, היה יום מיוחס, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, הקדוש ברוך הוא ייחס אותנו אליו. אתם יודעים, פעם בא אחד הרב מבריסק, בא יהודי אחד הרב מבריסק, הרב מבריסק היה אחד מגדולי ישראל בדור של הקמת המדינה. אמר לו הרב, למה אתם מתנגדים כל כך למדינה, הוא היה גם קנאי גדול הרב מבריסק, למה אתם מתנגדים כל כך למדינה, למגילת העצמאות, מה יש בזה, למה אתם כל כך נגד? אמר לו הרב מבריסק, אמר לו, אתה ראית פעם את מגילת העצמאות, המגילה שחתמו עליה כל ה... ראית פעם, באיזה מילים היא מתחילה, אמר לו הרב מבריסק, איך היא מתחילה המגילה הזו? אז היום אף אחד לא יודע. היום גם מהציבור הכללי אף אחד לא יודע איך היא מתחילה. אבל המגילה מתחילה במילים, בארץ ישראל קם העם היהודי. ככה מתחילה מגילת העצמאות. בארץ ישראל קם העם היהודי. אמר לו הרב מבריסק, כבר במשפט הראשון זה שקר. לא נכון, עם ישראל לא קם בארץ ישראל. העם היהודי קם במדבר, הוא לא קם בארץ ישראל. היום הזה נהיית לעם, אנחנו נהיינו עם בקבלת תורם. וכותבים רבותינו הראשונים שבכוונה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה במדבר, בשטח שהוא לא טריטוריה ששייכת לשום אומה, כדי להראות שעם ישראל הוא לא כמו כל שאר האומות. שאר האומות, מה שמייחד אותם, לא, בסוף כתוב. בהתחלה זה מתחיל, המילים, בארץ ישראל קם העם היהודי. בעזרת צור ישראל זה בסוף המגילה, כן, שם היה ויכוח ביניהם, אם להזכיר שם שמיים או לא להזכיר שם שמיים במגילה. בסוף הכריע, ראש הממשלה הראשון הכריע, שלכתוב בעזרת צור ישראל, הוא אמר שכל אחד יפרש את זה איך שהוא רוצה. על כל פנים, אנחנו נהיינו עם במדבר ואומרים רבותינו הראשונים, למה? כדי להראות שעם ישראל שונה מכל העמים. כל שאר העמים, הקשר שלהם, מה מחבר ביניהם? הטריטוריה, ההמנון, הדגל, עם ישראל לא. אין אומתנו אומה אלא בתורותיה, כמו שכותב רבנו סעדיה גאון. מה שמחבר אותנו זה התורה הקדושה. אנחנו נהיינו לעם במעמד הר סיני. הגמרא במסכת פסחים, אומרת הגמרא שמה, שחלוקת ידועה בין רבי אליעזר לרבי יהושע. לגבי הימים טובים, רבי אליעזר אומר, או כולו אוכל ושותה, או כולו יושב ולומד. כך אומר רבי אליעזר. תחליט מה אתה רוצה, מגיע היום טוב, לפי רבי אליעזר מגיע היום טוב, אתה מחליט. אתה מחליט האם כולו יהיה להשם, אתה כל היום מתפלל, כל היום קורא זה, או שאתה כל היום אוכל ושותה. רבי יהושע אומר, חלקהו, חצי חצי, חציו לבית המדרש, חציו לאכילה ושתייה. ככה דעת רבי יהושע. ואומרת הגמרא, הכל מודים בעצרת, דבעין הנמי לכם. כולם מודים שבחג השבועות צריך גם לכם, צריך לאכול ולשתות ולשמוח. מה אומרת הגמרא? יום שניתנה בו תורה הוא. זה יום קבלת התורה, שיום שניתנה בו תורה, אומר שהוא צריך להראות בזה שהוא אוכל ושותה ושמח, הוא צריך להראות שחביבה עליו התורה, שהוא נהנה מקבלת התורה. אומר השלה, השלה כותב על שבועות, אומר השלה, שבחג שבועות אדם צריך להיות שמח יותר משאר הרגלים, יותר משאר החגים. כך כותב גם כן בסדר היום, כותב סדר היום, אומר, הכל מודים שקדושת יום טוב של עצרת יותר גדולה מאשר קדושת שאר הימים טובים. למה? יום שניתנה בו תורה. מכלל יסוד ושורש העבודה, כותב דבר פלא. אומר יסוד ושורש העבודה, בחג שבועות, בכל עת, אדם צריך להתחיל לשיר. כל כמה דקות יתחיל לשיר, יתחיל לשמוח, יראה שמחה יתרה, הוא כותב. למה? כי היום הזה קיבלנו תורה והלשון שלו, וזהו סוד קיומנו. קבלת תורה זה סוד הקיום שלנו כעם ישראל. כמה אדם צריך לשמוח ביום הזה? רבי פנחס מקוריץ כותב בספר שלו אמרי פנחס, אומר ששם ישמור ויציל, יש כל מיני נשמות שעלו לעולמות העליונים, והם, אין להם מנוחה שמה. אומר, תדע לך שבחג שבועות, בעצרת, יש עלייה לכל הנשמות, כל הנשמות, כולם מתעלים ליד הקדוש ברוך הוא אומר. ובפרט, הוא כותב, בפרט, הנשמות האלה שכל הזמן היו מגורשים, נדחים, לא היה להם מקום, הקדוש ברוך הוא מקרב אליו אותם עוד יותר בחג השבועות. הקרבה שלהם עוד יותר. וגולת הכותרת, רבותיי, גולת הכותרת של חג השבועות, זה הלימוד בלילה. צריך לדעת כמה המעלה של הלימוד בלילה, רבותיי. אם אדם היה יודע את המעלה של הלימוד בליל חג השבועות, היה יושב מתחילת הלימוד ועד תפילת שחרית, בלי לקום. היסוד של הלימוד הזה,
מופיע בהקדמה של הזוהר הקדוש. ההקדמה לזוהר הקדוש בחלק א', הזוהר כותב שם מדף ח', מספר הזוהר הקדוש על רבי שמעון וכל החבורה שישבו ולמדו תורה כל אותו הלילה. כל אותו הלילה הם ישבו ולמדו תורה, ובבוקר היה רבי שמעון רשב"י, היה שמח שמחה גדולה. אמר להם רבי שמעון, תדעו לכם, כל מי שישתתף איתנו הלילה בתיקון הזה, אומר להם רבי שמעון, מחר שהכלה תיכנס לחופה שלה, כוונה לשכינה הקדושה, שתיכנס שוב פעם, תבוא בברית יחד עם עם ישראל, היא לא תלך לחופה בלעדיכם. השכינה לא תלך לחופה אם אתם לא איתה ביחד. אומר, וכל מי שישתתף בתיקון הזה, אומר רבי שמעון, הקדוש ברוך הוא מברך אותו ב-70 ברכות וב-70 איתורים, והוא נכתב בספר הזיכרונות לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זוכר אותו בכל עת ובכל זמן. ואומר להם רבי שמעון, הלשון של רשב"י, תשמעו מה הלשון של רבי שמעון בר יוחאי, דחולמן דישתתף בהדה באי לליה, כל מי שישתתף ביחד איתנו, אומר רבי שמעון בר יוחאי בלילה הזה, יהיה נתיר עילה ותתה כל האישתה, יהיה שמור למעלה ולמטה כל אותה שנה, ויפיק שתה בשלם. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מובטח לו שהוא יוציא את השנה שלו בשלום. מביא רבנו המשנה ברורה, מביא בסימן תב צדיק ד', סעיף קטן א', כותב שם בשם רבנו האריזל, אומר, כתב רבנו האריזל בשער הכוונות, אדם שילמד תורה כל הלילה הזה, בשקידה, בהתמדה, כמו שצריך, מובטח לו שישלים שנתו. מובטח לו, הבטחה שהוא נותן הבטחה לבן אדם, שהוא ישלים את השנה שלו. ורבי חיים פלאג'י כותב את המעלות של הלימוד בזה הלילה, כך הוא כותב. אני אקריא לכם את הלשון שלו. הוא כותב, מי שאינו ישן בלילה הזאת, יהיה לו לסימנה טובה, דלא ינום ולא ישן מזלו. אומר רבי חיים פלאג'י בספר שלו מועד לכל חי, בסימן ח' הלכת את זין, הוא כותב שמה, מי שילמד בלילה הזה ולא ישן, המזל שלו יהיה ער כל השנה כולה. הוא מובטח לו דיישלים שנתו, וזוכה לבנים ובני בנים, תלמידי חכמים. זה סגולה גם כן שבניו של אדם יהיו תלמידי חכמים. ועושה תיקון לשכינה, ומתקן פגם הרעות. העייפות שמופיעה אצלו בעיניים, זה מתקן השם ישמור ויציל את כל מה שהוא ראה לא בסדר. מתקן פגם הרעות. ועוד לא תהיה ידיעה, אומר רבי חיים פלאג'י, ונוסף על כל זה, מה שכתב רבנו האריזל, כי הוראת חיי האדם היא בזו הלילה. ההוראה של החיים של האדם זה בלילה הזה. לכן הוא כותב, הזדרז מאוד בכל יכולתו. אדם צריך להזדרז בכל היכולת שלו בלילה הזה, לשבת וללמוד. ידוע מעשה הידוע שמביא רבנו השל"ה הקדוש, רבי ישעיהו הורוביץ, מביא שהוא מצא כתב יד של רבי שלמה הלוי אלקבץ. כולם מכירים את רבי שלמה הלוי אלקבץ. הוא חיבר את הפיוט הידוע לך דודי שאנחנו אומרים כל שבת. היה משורר גדול. זה היה הדור, הדור הוא שם בצפת, באותו אזור פחות או יותר, צפת העתיקה, הייתה עיר קטנה. באותו אזור, העיר וזרח, קודם כל בראש ובראשונה, שימשו של רבי יוסף קארו, רבנו יוסף קארו, מרן השולחן ערוך, שקיבלנו הוראותיו, שאנחנו הולכים לאורו. הוא היה גדול הפוסקים, מדורי דורות, והיה מזכה הרבים גדול. כתבו עליו בני דורו, כך כתבו עליו בני דורו, על רבי יוסף קארו, הלשון שלהם כתבו, עד שנוכל לומר בלי גוזמה, שמימות הרמב״ם והרמב״ן, לא קם אדם שזיכה את הרבים בעם ישראל, כמו רבנו יוסף קארו. הוא השמש שלו זרחה שמה, במקביל, באותו זמן, זרחה שימשו של רבנו האריזל, רבי יצחק לורי האשכנזי, שהביא לעולם את אור הקבלה, יחד איתם היה גם כן את הדרשן הידוע, האלשך הקדוש, רבי משה אלשך, שהאריזל היה מאוד מאוד מחבב את הדרשות שלו, ואמר עליו רבנו האריזל, שהפירוש שלו לתורה, זה אחד מ-70 הפנים של התורה. ויחד איתם גם כן, היה את רבי שלמה הלוי אלקבץ, שהוא היה פייטן ידוע, היה משורר ידוע, מלבד גדלותו בתורה. מספר השל"ה הקדוש, אומר השל"ה, מצאתי כתב יד של רבי שלמה אלקבץ, שבליל חג השבועות התכנסו כולם בביתו של מרן השולחן ערוך רבי יוסף קארו, והתחילו ללמוד, והיו עוברים ממקרא למשנה, ממשנה לתלמוד, אומר, והתחלנו ללמוד על דרך האמת. דרך האמת, הכוונה היא חוכמת הסוד, חוכמת הקבלה. מי שזכה לחוכמת האמת, יש עניין גדול שאדם ילמד את זה בלילה הזה. אומר, ולאחר מכן התחלנו ללמוד משניות, כך הוא כותב. וכשסיימנו שתי מסכתות, התחיל הכל מדבר מתוך גרונו של מרן הבית יוסף. רבותיי, השכינה ירדה למרן הבית יוסף לגרון, והתחילה לדבר. ואמרה להם, אשריכם ואשרי חלקכם על התיקון הזה שעשיתם. אומרת להם השכינה הקדושה, כי זה כמה שנים שאני מוטלת בעפר, חובקת השפטות.
תראו את הלשון של השכינה, איזה פחד פחדים. אומרת השכינה הקדושה, זה כמה שנים שאני מושלכת באפר, חובקת השפטות. ועכשיו אומרת להם השכינה הקדושה, החזרתם עטרה ליושנה וגרמתם מנחת רוח. ביקשה מהם השכינה, השכינה הקדושה ביקשה ממרן הבית יוסף וכל הלומדים שם, אמרה להם, תעמדו על רגליכם, הם נעמדו על הרגליים, ותגידו בקול רם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הם אמרו שם בקול רם, ואז השכינה הזהירה אותם שוב פעם. אמרה להם, תמשיכו בלימוד, ואל תפסיקו רגע אחד, כי כל רגע ורגע שאתם לומדים, עושה לי נחת רוח כמו הקרבת קורבן. כך אמרה השכינה הקדושה למרן הבית יוסף. אבל רבותיי, זה לא רק מרן הבית יוסף. גם בדורות האחרונים, שמענו סיפורי נפלאות על אנשים שלמדו בלילה הזה. אתם יודעים, לפני 20 שנה בערך, נפטר בירושלים אחד מגדולי ישראל, מהגדולים המיוחדים בעם ישראל, רב שלמה זלמן אוירבך. גם היה פוסק אדיר, במלא ידע, גם היה ראש ישיבת כל תורה. מרן הרב עובדיה מאוד מאוד אהב אותו, מאוד חיבב אותו. תמיד מרן הרב עובדיה היה אומר עליו, על הרב אוירבך היה אומר, בדרך כלל, ראשי ישיבות שנהיים ראשי ישיבות, ככה אומר הרב עובדיה, בדרך כלל, הם עוזבים את הלימוד ועוברים לעולם העסקנות, ככה אמר מרן הרב עובדיה. עוזבים את הלימוד וזהו, מעכשיו הוא צריך להתעסק עכשיו, לקבל תלמידים, לתקציבים, להשיג תרומות. אמר מרן הרב עובדיה על הרב אוירבך, אבל הוא לקח את התורה יחד איתו לראשות הישיבה. היה מיוחד מאוד, רב שלמה זלמן אוירבך. הלוויה שלו, שנת תשנ"ה, הייתה אחת ההלוויות הגדולות עד אז בארץ ישראל, אחת הגדולות ביותר, היה שם 300,000 איש, לפני 20 שנה אנחנו מדברים. ורבותיי, הוא סיפר על אבא שלו. אבא שלו היה מקובל גדול. קראו לו רב חיים לייב אוירבך. אבא שלו היה לו מנהג תמיד, אחרי הלימוד בליל שבועות, אחרי תפילת שחרית בנצח חמה, הוא היה יוצא לבקר יהודי אחד שקראו לו רב שלמה יוסף הופמן. הוא היהודי הזה היה דיין עוד באירופה, היה יהודי מבוגר מאוד, הגיע לארץ לירושלים, ואבא של רב שלמה זלמן אוירבך, רב חיים לייב אוירבך, כל פעם בחג שבועות, קבוע היה מבקר אותו אחרי התפילה, הולך, מתברך מפיו, בקעת חג שמח, שהוא יעלה בתורה. מספר ששנה אחת, בסוף ימיו של הרב הופמן, הגיע אבא של רב שלמה זלמן אוירבך, הגיע רב חיים לייב אוירבך, והוא רואה את הרב הופמן, שמח, שמחה גדולה. ראה אותו שמח, שמחה גדולה, שמחה מיוחדת. אמר לו, מה לשמחה, מה זה עושה? מה קרה השנה יותר משאר שנים? אומר לו, הרב הופמן, הוא היה דיין עוד באירופה לפני השואה, ואז הוא עלה לארץ אחר כך. אומר לו, אני בצעירותי, כך הוא מספר לו, בצעירותי למדתי בישיבה של הכתב סופר, הבן של החתם סופר. זכיתי ללמוד אצלו בישיבה. והוא כל שנה בחג שבועות היה אומר לנו, בשם אבא שלו, בשם החתם סופר, שאדם שילמד בשקידה ובהתמדה כל הלילה, בתענית דיבור, אבל לא רק בתענית דיבור, גם בלי להשיח דעת רגע אחד מהלימוד, יזכה לגילוי אליהו הנביא. יזכה לראות את אליהו הנביא. אומר, מספר להם, מספר לו הרב הופמן, אומר לו, ומה זה שמעתי את זה בצעירותי? כל שנה בחג השבועות, אני משתדל ללמוד בהתמדה, בשקידה, בלי להשיח דעת, אולי אני אראה את אליהו הנביא. אמר לו, ועד עכשיו לא עלה בידי. עד עכשיו לא הצלחתי לפגוש אותו. אומר לו, השנה התיישבתי ללמוד, וגם כי ניסיתי ללמוד בשקידה, בהתמדה, בלי להשיח דעת אפילו רגע אחד. אומר, עברתי ללימוד הגמרא. פתחתי את הגמרא, הוא אומר, התחלתי ללמוד גמרא, פתאום נתקלתי באיזה קושייה, משהו משבר הרים ופריק סלעים. איזה קושייה אדירה, קושייה עצומה. אומר, לא ידעתי מה, מה לעשות, התחלתי לחשוב וזה. פתאום מופיע מולי, אומר, אדם זקן, שבחיים לא פגשתי אותו, עומד לידי, מה אתה לומד? אמרתי לו, שכת כך וכך, מה זה? התחלתי לדבר איתו, פרסתי לפניו את הקושייה שלי. אומר, ואותו אדם זקן, ענה לי על הקושייה, דבר דבור על אופניו, תירץ את הקושייה ככה בצורה יפה, סידר את כל הדברים, פעלתי ממנו מאוד. אומר לו, הרב הופמן, אומר לאבא של רב שלמה זלמן, אומר לו, עצמתי את העיניים כדי לסכן את הדברים, לחזור על הדברים שהוא אמר לי, אומר, וכשפתחתי אותם, נעלם הזקן הזה והנה עינינו. נעלם מן האופק. אומר, ואז אני הבנתי שהשנה הזאת זכיתי בזכות הלימוד לגילוי אליהו הנביא, כמו שאמר החתם סופר, שמי שלמד בלילה הזה בלי היסח הדעת, יזכה לגילוי אליהו הנביא. היום, ביום שלישי, חוץ מהשיעור פה במקום הקדוש הזה, יש לי שיעור גם כן, שעה 12 בצהריים בביתר עילית. יש שם בית כנסת שגם כן עושים שם שיעורים במשך היום, למי שלא עובד, לאנשים שלא עובדים או שמתחילים את העבודה, עושים שם גם כן לימוד. וסיפרתי את הסיפור הזה שם, סיפרתי את הסיפור הזה גם שם. רבותיי, אחרי השיעור ניגש אליי אחד המשתתפים בשיעור היום,
אומר לי, תשמע, בוא אני אספר לך הרב משהו, אומר לי. אספר לך משהו. אומר, אתה סיפרת על אבא של רב שלמה זלמן נויבך, שזכה לגילוי אליהו וכו'. אומר לו, אני יש לי שכן, ככה סיפר לי, יש לו שכן. אומר שהוא ועוד שני חברים שלו היו מעוקבים שנים בשידוכים. שנים היו מעוקבים בשידוכים, לא הצליחו לשידוכים, לא הלך להם. מה שניסו לעשות פה ושם, לא הסתדר להם. החליטו, ליל שבועות, שנה אחת, לעשות את התיקון בכותל, שבת שם עשו את התיקון, וללמוד בהתמדה, בשקידה, שהם הצליחו גם כן לזכות הזיווג הראוי שלהם, כמו שראינו, כותב רבי חיים פלאג'ס, גם סגולה לבנים ובני בנים תלמידי חכמים. סיפר לי אותו אחד, אומר לי, הרב, הם ישבו שם, למדו, שכן שלו, שהוא מכיר אותו, ישבו שם, למדו במהלך כל הלילה, אומר, הם סיימו את הלימוד בבוקר, הם באים לצאת, אחרי בגמר הלימוד, הם באים לצאת, פוגש אותם בן אדם מבוגר. אומר להם, תשמעו, מה אתם עושים פה, מה מעשיכם כאן, באנו להתפלל וזה, על מה, על שידוך. אמר להם, תשמעו, שלושתכם תתחתנו השנה, כך אמר להם. שלושתכם תתחתנו השנה. אבל לא רק זה, אמר להם, אתה תתחתן בחודש חשוון, אתה בחודש שבט, ואתה בחודש אייר, ככה אמר להם. המילים האלה. אומר לי, אה? אני לא יודע, אולי, אפשר להזמין אותו. אומר, וככה היה, אחד לאחד, כמו שהוא אמר להם, כל אחד מהם התחתן בדיוק בחודש שהוא אמר לו. הם לא יודעים מי זה בחיים, הם לא ראו אותו, אולי זה צדיק נסתר, אולי לא יודע. לא יודע מי זה, אין לי מושג. אומר, אבל זה מעשה שביודעו ומכירו כאמינה. אמר להם אחד לאחד, מתי? ודאי, זה כוח המעלה של תיקון בליל שבועות. אדם יושב ולומד רבותיי בליל שבועות, הוא צריך לדעת, כותב בעל המגלה עמוקות, אומר, ידוע מה שגלה לנו הרבנו אריזל, שאם אדם מתחייב קראת, אז הוא יכול על ידי לימוד לילה שלם לבטל את הקראת. אדם שיושב ולומד לילה שלם, זה מועיל לתיקון קראת, זה יכול לתקן את הקראת שלו. אומר, המגלה עמוקות, כל זה בלילה רגיל במהלך שאר השנה. אבל אדם שיושב ולומד בחג השבועות, אומר, יכול לבטל בזה כמה וכמה קריטות. לא קראת אחת, כמה וכמה קריטות הוא יכול לבטל בזה. הרב יצחק יוסף, מורנו הראשון לציון, כותב בלקוט יוסף על חג השבועות בעמוד תפרש י"ח. הוא מביא שם בשם רבי סלמן אליהו, אבא של הרב מרדכי אליהו עליו השלום. הוא אומר שהוא אמר להם שחג השבועות, הלילה של חג השבועות, מחולק ל-12 שעות זמניות. מחלקים את הלילה הזה ל-12 שעות. הוא אומר להם, וכל שעה זמנית מכוונת כנגד חודש אחד מחודשי השנה. ולפי הלימוד שלו באותו הזמן, ככה יהיה לו אותו חודש באותה שנה. ככה מביא בשם רבי סלמן אליהו. אם אדם מתחיל ללמוד תחילת הלילה טוב, אז זה תחילת השנה. וכן הלאה וכן הלאה עד הסוף. אומר, כל חלק וחלק מ-12 החלקים של הלילה, מכוון כנגד אחד החלקים של אחד החודשים של השנה. הלימוד בליל שבועות הוא מעלה גדולה, מעלה אדירה. ידוע בליל, בחג השבועות ידוע, חוץ מהעניין הגדול שקיבלנו את התורה, ידוע שזה יום פטירתו של דוד מלכה משיחה. דוד המלך, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, על מעלת אמירת התהילים, כל השנה כולה, ובפרט בחג השבועות, כמה המעלה של אמירת התהילים. מלבד זאת, חג השבועות זה גם יום פטירתו של רבי ישראל בעל שם טוב. רבותיי, צריך לדעת מי היה בעל שם טוב הקדוש. צריך לדעת מי היה בעל שם טוב. אנחנו לא יודעים היום, אנחנו קטנים מאוד מאוד מכדי להבין שהבעל שם טוב היה בגיל 3, שרבי ישראל בעל שם טוב היה בגיל 3, אבא שלו נפטר מן העולם. אמר לו אבא שלו, אמר לו, תשמע ישראל, אני עוזב אותך, הוא אמר לו. אני בגיל 3, אני עוזב אותך, אבא שלו כבר היה בגיל מאוד מבוגר. אמר לו, אני עוזב אותך בעולם. אמר לו, אני מבקש ממך שני דברים, אני מצווה אותך. אמר לו אבא של הבעל שם טוב, קראו לו אליעזר. אמר לו, שני דברים אני מבקש ממך. דבר ראשון, הוא אמר לו, תבטיח לי שתאהב כל יהודי, לא משנה מה הדרגה הרוחנית שלו, בכל לבך ובכל מאודיך. תבינו, תבטיח לי, הוא אמר לו, אני מצווה אותך, כל יהודי שיבוא אליך, לא משנה, צדיק, רשע, יש לו אייפון, אין לו אייפון, תאהב אותו בכל לבך ובכל מאודיך. אהבת אמת. לדבר ראשון הוא אמר לו, ודבר שני אני מצווה עליך, שלעולם, לעולם, אל תפחד משום נברא בעולם, חוץ מהקדוש ברוך הוא. שום דבר אל תפחד. רבי ישראל בעל שם טוב היה בן 3, אבל הבין, היה כבר מבין, היה חכם, הבטיח לו את זה.
רבותיי, והוא השתדל כל החיים שלו לעמוד בהבטחה הזו. דבר ראשון, הוא אהב כל יהודי וקרב יהודים בצורה שאי אפשר להבין. קחו את כל תורת החסידות שיש לנו היום, את כל הקירוב רחוקים של חב"ד, את כל התורה של רבי נחמן מברסלב, הכל, הכל, כל זה לא היה אלמלא רבי ישראל בעל שם טוב. זה לא היה מגיע לעולם. וגם הוא קיים את ההבטחה שלו לאבא שלו לא לפחד משום נברא בעולם. לא לפחד משום דבר בעולם. שהוא היה קטן, הוא היה יוצא להתבודד ביערות, כל מיני מקומות מסוכנים, והיה שם זאבים ודובים, כל מיני חיות רעות. ואמרו לו, ישראל, אתה לא מפחד? איך אתה לא מפחד? אמר להם רבי ישראל בעל שם טוב, ככה אבא שלי ציווה אותי לפני מותו. אל תפחד משום נברא בעולם. כל החיים שלו היה דבק בזה. אבותיי, רבי ישראל בעל שם טוב, ידוע שגדול תלמידיו של הבעל שם טוב, קראו לו רבי דוב ברד, המגיד ממזריץ'. הוא קיבל את כל התורה של הבעל שם טוב הקדוש, והוא אחר כך הלך והפיץ את זה עד הלא תלמידים וכן הלאה, עד שהתפתחה תורת החסידות כמו שמוכרת בימינו אנו. סיפר רבי ישראל מרוז'ין, סיפר הסבא קדיש רבי ישראל מרוז'ין, הוא מספר שהמגיד ממזריץ' רבי דוב בר התפלל בבית מדרש של הבעל שם טוב. המגיד ממזריץ' כידוע היה חולה מאוד מאוד ברגליים שלו. היה לו חולי רגליים כל החיים שלו. היה קשה לו מאוד מאוד לעמוד על המקום, אז הוא רצה לשבת, אז הוא נכנס לחדר, לבעל שם טוב היה חדר קטן שם בצד, הוא נכנס לחדר שם, התיישב על הספה, כדי לנוח קצת, הוא לא רצה לשבת שכולם עומדים, נכנס לחדר, היה שם איזה ספה כזו, התיישב עליה. תוך כדי שהוא יושב שם רבותיי, רבי ישראל בעל שם טוב, נכנס גם לחדר. הוא היה עטוף בתלית, והוא נכנס גם כן לחדר. הוא לא ראה את המגיד ממזריץ', הוא היה עם הגב אליו ועם הפנים לשולחן. המגיד ממזריץ' היה אחריו. וכשהוא עומד עם הגב למגיד ממזריץ', המגיד ממזריץ' רואה, רבי דוב בר רואה, שהתלית של הבעל שם טוב הקדוש מתחילה קצת ליפול ממנו. קצת נופלת. אז הוא קם המקום שלו ככה בחרדה, סדר לבעל שם טוב את התלית. אמר רב ישראל מרוז'ין, כך הוא התבטא. הוא אמר באמונה. באמונה, כך הוא אומר. כמעט לשון שבועה. הבעל שם טוב, הוא לא היה כביכול, הוא לא היה הקדוש ברוך הוא. והמגיד ממזריץ' לא היה כותל קנים, הוא לא היה נער כפי, הוא לא היה בן אדם פשוט. הוא אומר, וכשנגע המגיד ממזריץ' בקצה התלית של הבעל שם טוב הקדוש, הזדעזע כל הגוף שלו, והוא נפל על הספה רועד, והספה רעדה איתו ביחד מעוצמות הזעזוע שלו. להבין מי זה רבי ישראל בעל שם טוב. פלא פלאות, זה אי אפשר להבין. איזה קדושה, איזה קדושה עליון, איזה... כשהבעל שם טוב יצא, נגלה לאור העולם, הרי ידוע שהבעל שם טוב הקדוש, בתחילת דרכו, הסתיר את עצמו. הראה שהוא לא מבין כלום, לא יודע כרוך טוב, לא יודע שום דבר. הוא עבד בתור רש דוכנה, בתור מלמד, למכין לילדים, למד אותם כרוך טוב. הוא הראה את עצמו פשוט ועם הארץ. וכשאשתו של הבעל שם טוב הקדוש התחתנה איתו, אז אח שלה התנגד לניסויים האלה מכל וכל. אמר לה, מה? איך את לוקחת בן אדם כזה? בור ועם הארץ, לא יודע ללמוד. מה את לוקחת אחד כזה? הוא לא ידע את גדלותו של רבי ישראל בעל שם טוב. אחר כך, במשך השנים שנודע לו, הוא הפך לגדול תלמידיו. כיסו של הבעל שם טוב זה רבי גרשון מקיטוב. תמון פה, בהר הזיתים. בהתחלה הוא התנגד לה, איך את התחתנת איתו? הרבה התנגדו לדרך שלו בהתחלה. היה אחד מגדולי ישראל בדור של הבעל שם טוב, קראו לו רבי מאיר מפרמישלן. הוא היה בגיל שלו, היה יותר מבוגר מהבעל שם טוב. ואמרו לו, סיפרו לו, שיש עכשיו את הבעל שם טוב במז'יבוש, הוא ככה מפיץ תורה וגילה אור חדש לעולם והביא שיטה חדשה בעבודת השם. אז רבי מאיר מפרמישלן כבר היה אדם גדול בעצמו. אמר, מה אני צריך ללכת אליו ללמוד תורה ממנו? מה הוא יכול לחדש לי? אני כבר יודע תורה, מה הוא יכול, על מה אני אלך אליו? לא הלך. אמרו לו, תשמע, אתה חייב ללכת, הוא עושה מופתים, פועל ישועות בקרב הארץ, אתה חייב ללכת אליו. יום אחד שמע רבי מאיר מפרמישלן, אמר, טוב, אני אקח את העגלה והסוסים, ויסע לבעל שם טוב הקדוש. רבותיי, הוא נסע לבעל שם טוב הקדוש. רבי מאיר מפרמישלן נסע לבעל שם טוב הקדוש. והגיע אליו שם לעיירה שלו. נכנסו שתיהם, והתחילו מדברים ביניהם בדברי תורה, שתי ענקי עולם, כל התורה כולה פרוסה לפניהם, התחילו לדבר שניהם בדברי תורה. עברו מסוד, מפשט לסוד, לרמז, לדרש, מדברים ביניהם דברי תורה, ותוך כל השיחה הזאת הבעל שם טוב,
מחדיר את היסודות החדשים שהוא הביא לעולם בשיחה שלו לרבי מאיר פרמישלן, שיבין מה זה, מה תורת החסידות שהוא הביא לעולם. הם ישבו ככה רבותיי במשך כמה שעות. כמה שעות הם ישבו, מדברים ביניהם דברי תורה. אומר, פתאום באמצע השיחה שלהם, הם שומעים נקישה על החלון. ככה, דפיקות על החלון. הבעל שם טוב מרים את הראש, רואה שם איזה גוי ערל, עומד בחלון, דופק. הגוי הזה היה כמו אל תזכן. אחד כזה שעובר ככה בין בתים, לוקח כל מיני מכשירים מקולקלים, מתקן אותם, מסדר אותם, ורביח על זה כמה פרוטות. הגוי הזה צועק לבעל שם טוב מהחלון, אומר לו, ישראל, תפתח את החלון, ישראל! אז הבעל שם טוב פותח את החלון. ישראל! יש לך איזה מכשיר מקולקל בבית, משהו שאפשר לתקן, איזה כיסא שבור, איזה שולחן שצריך לסדר אותו. אומר לו הבעל שם טוב, לא, אין לי שום דבר בבית, הכל מסודר, הכל מתוקן, אין לי שום דבר. אומר לו, לא יכול להיות, בטוח יש לך איזה משהו מקולקל. בטוח! תחפש, תמצא, בטוח יש לך איזה משהו. אומר לו הבעל שם טוב, אני אומר לך, אין שום דבר. הכל בסדר, הכל מתוקן, הכל מסודר, אין משהו שצריך תיקון. הגוי הזה מתעקש. אומר לו, אני אומר לך, אתה אומר את זה כי לא חיפשת. אם תחפש בבית, בטוח נמצא משהו מקולקל. עכשיו, כל השיחה שרבעל שם טוב נהל עם הגוי הזה, יושב רבי מאיר מפרמישלן, אומר לעצמו, מה? באמצע דברי תורה איתי, באמצע שאני בא אליו, הוא מתחיל לדבר עם הגוי הזה? ואיזה דו-שיח הם מנהלים ביניהם? יש לך משהו שבור, אין לך משהו שבור. איפה הוא כאילו? זה לא נעים לו. כעס על זה. אני פה יושב, לא נעים. טוב. הבעל שם טוב קמה, רבותיי, הבעל שם טוב קמה המקום שלו, והתחיל לחפש בבית אם יש איזה משהו שבור שצריך תיקון. אם יש איזה כלי שבור, איזה משהו. חיפש שעה ארוכה, מצא איזה כלי שטעון תיקון. אמר לו, הנה מצאתי. אומר לו הגוי, אמרתי לך. אתה אמרת שלא מעט שאין לך כי לא חיפשת. הנה, חיפשת ומצאת. תביא, אני אתקן לך את זה. טוב, שם שם שתי ברגים, תיקן את זה. ובעל שם טוב נותן לו כמה פרוטות ושלח אותו. אומר לו רמר מפרמישלן, אומר לבעל שם טוב, מה הלך פה כבוד הרב? אנחנו יושבים ביחד, דברים דברי תורה, דברים שברומו של עולם, דברים בקבלה, ואתה הולך לגוי הזה, מתחיל לדבר איתו, ואז נותן לו מוצר לתקן. מה זה הדבר הזה? אומר לו הבעל שם טוב הקדוש, אומר לו, תשמע, אתה צריך לדעת דבר אחד, אומר לו. אומר לו הבעל שם טוב, השיטה שלי גורסת, שכל מה שאדם רואה בעולם הזה, כל מה שהוא שומע, כל מה שעובר עליו, גם אם זה מדברים של העולם הזה, זה הכל משמיים מדברים איתו. זה לא סתם, זה משמיים מדברים איתו. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו הבעל שם טוב, אני אסביר לך. אנחנו שנינו יושבים פה, מדברים דברי תורה, דברים העומדים ברומו של עולם, סוד, וככה אני הרגשתי טוב עם עצמי, הנה, אני מצליח לשכנע גם את רמי מפרמישלן בשיטה שלי. ואז משמיים הוא אומר לו, שלחו את הגוי הזה לדפוק בחלון, ומה הגוי אמר לי? ישראל, יש לך איזה משהו שצריך תיקון? אומר, זה משמיים דיברו איתי, אמרו לי, אל תהיה כל כך שמח, אין לך איזה מידה שצריך לתקן? אין לך איזה פגם שאתה צריך לסדר? אל תהיה כל כך מבסוט מעצמך. אומר, ואני אמרתי לגוי הזה, מה פתאום? כל בסדר. והגוי אומר, לא, אל תגיד הכל בסדר, תחפש. בטוח יש לך משהו שצריך תיקון. ואני מתעקש ואני אומר, פתאום, אצלי הכל בסדר. אני מושלם, לא צריך תיקון. והגוי אומר, לא, אם תחפש תמצא. אומר, וחיפשתי, ומצאתי משהו צריך תיקון. אומר, זה משמיים שלחו את הגוי הזה אליי כדי להגיד לי, תחפש, ואתה צריך תיקון באיזה משהו. שמע את זה רמי מפרמישלן, אומר לבעל שם, תאמר לו, תראה כבוד הרב, את כל השיטה שלך עד עכשיו אני קיבלתי, כל מה שאמרת עד עכשיו הבנתי, הסכמתי, אבל זה שאתה בא להגיד לי שהגוי הזה הערל מדבר איתי וזה שליח משמיים לדבר איתי, את זה אני לא יכול לקבל, זה אני לא יכול לשמוע דבר כזה. אמר לו הבעל שם טוב, אל תגיד שאתה לא יכול לשמוע, תגיד שאתה לא רוצה לקבל. אומר לו, לא, מה זה, זה מין דבר זה? אתה בא להגיד לי שמשמיים שלחו את הגוי הזה, וזה רמז משמיים, והוא מדבר איתך, אני לא יכול לשמוע דבר כזה. הבעל שם טוב לא התווכח איתו. הבעל שם טוב נשאר שלב. אמר לו, אל תגיד שאתה לא יכול, תגיד שאתה לא רוצה. טוב, הסתיימה הפגישה שלהם רבותיי, ורמר מפרמישלן עולה לעגלה שלו, יוצא מהעיר. הוא רק מתרחק קצת מהבית של הבעל שם טוב, הוא רואה איזה עגלה של איזה גוי אחד, טבעה שם בבוץ.
והגוי הזה מנסה להוציא אותה מהבוץ ולא מצליח, נושך אותה, לא מצליח. פתאום הוא רואה את העגלה של רמי מפעם משלנו, הוא אומר לו, סליחה, אתה יכול לשים איתי יד, לעזור לי להוציא את העגלה החוצה? תעזור לי. אומר לו רמי מפעם משלנו, מה יש לך? אתה לא רואה, אני אדם מבוגר? אני אין לי כוחות. מאיפה אני יכול? אני לא יכול. הגוי הזה כעס עליו, ונתן לו מכה ואמר לו, אתה לא מתבייש? אל תגיד שאתה לא יכול. תגיד שאתה לא רוצה. אל תגיד שאתה לא יכול לעזור, תגיד שאתה לא רוצה. כעס עליו, נתן לו מכות, ראה את זה, נבהל ממנו רבי מאיר פעם משלן, אמר לו, בוא, אני אעזור לך. עזר לו באמת, הצליח להוציא את העגלה. אומר לו, גוי, אתה רואה? אתה יכול, אתה רק לא רצית. רבי מאיר מפעם משלן הסתובב רבותיי, חזר חזרה לבית של הבעל שם טוב הקדוש. אמר לו, הרב, עכשיו אני מבין שגם מה שאמרת לי, שמשמיים שולחים מסרים בכל מיני דרכים אחרות, זה גם נכון. כי אני אמרתי לך פה בבית שאני לא יכול לקבל את זה, אמרת לי לא, אתה לא רוצה לקבל את זה. יצאתי מפה, הגוי הראל הזה אמר לי, אל תגיד שאתה לא יכול, תגיד שאתה לא רוצה. יהי רצון שנזכה בעזרת השם יתברך, לקבל את חג השבועות עלינו בשמחה ובאהבה, לקבל את התורה מתוך שמחת הלב, שמחת הנפש, הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם יזכה אותנו, את כולנו, שנזכה לבנים ובני בנים, תלמידי חכמים, עוסקים בתורה ובמצוות, אמן כן יהי רצון.